ניפגש, שיהיו עדכונים. החלטתם לקבינט המלחמה, אנחנו מחכים לטלפון מכם. המטרה שלנו, של כולכם, של כל מי שנמצא פה ושומע, זה לצעוק ולהשמיע לכל האנשים בעולם. לא ייתכן שכל המנהיגים בעולם לא פועלים ולא עושים את כל המאמצים האפשריים כדי לשחרר את האנשים האלה. זה מצב שהוא לא הגיוני. אנחנו צריכים להמשיך להילחם. החובה של כל מקבלי ההחלטות, של השרים כאן בפנים, לזמן אותנו, לפגוש אותנו על בסיס שבועי ולעדכן אותנו, לייצר עוד ועוד ועוד עסקאות. עוד עסקאות שיחזירו כבר מחר את כל החטופים הביתה. חמאס הפר את ההסכם. אחרי שהעביר לידינו 80 חטופים, דבר חשוב מאוד בפני עצמו, הוא מסרב להחזיר 17 נשים וילדים המצויים בידו. 15 נשים ושני ילדים. אין לנו עניין לפגוע באזרחים. אנחנו נלחמים במחבלים, בתאי הטרור, באתרים שמהם פועל הטרור, ואנחנו משתדלים למנוע נזק מיותר לאזרחים, ולכן מזהירים אותם מבעוד מועד, מבלי לסכן את הפעולה של צה"ל. אני חושב שזה נעשה היטב. ראיתם כולכם מה קרה בצפון הרצועה, כאשר אזרחים רבים נעו דרומה, ואנחנו נמצא את הדרך לעשות את זה גם באזור דרום הרצועה, עד אשר נשלים את כל המשימות שלנו. כדי להשלים את המשימה הקדושה של השבת כל חטופינו, כדי לחסל את החמאס, וכדי להבטיח שעזה לא תחזור להוות עוד איום על ישראל, שלא יהיה בה גורם שמחנך את ילדיו לטרור, שתומך בטרור, שמממן את הטרור, שקורא להשמדת ישראל, אנחנו ממשיכים להילחם בכל העוצמה. לכך נערכו לוחמינו בימי ההפוגה, לניצחון מוחלט על החמאס.